אוקיי, מחזיקות אצבעות. כן, נו. רגע, זה עוד עובד. אוקיי, זה כאילו... אוקיי. היי, כאן סמדר. אוקיי, מחזיקות אצבעות. כן, נו. רגע, זה עוד עובד. עלינו ללייב, ואני מקווה שזה עובד. אם יש מישהי שיכולה לאשר לי שזה אכן עובד, זה יהיה מעולה. אוקיי, אני אעלה את המצגת. כן, בואי אני רגע בודקת עוד שבאמת רואות אותנו. אז זה ייקח עוד רגע, וגם הקהל שלנו, כולן מבינות שלייבים זה קצת קשוח. אני חושבת, כן, אני חושבת שרואות אותנו. יש לך איזה סימן קוד ממישהי בקהל? אני רואה בדף שלנו שרואות אותנו, ושאני אפילו רואה שיש לנו 7 צופות. נחמד אז מאוד. אני חושבת שאפשר להתחיל. אז היי, אני סמדר משלמה, ואני לא אפליג בדיבורים. יש איתנו כאן היום את ורדה מסר מאקופיט. ורדה, הבמה שלך. אהלן. שלום, אני מה זה שמחה ומתרגשת להיות פה ולקבל את הבמה של שלמה על מנת להציג את אקופיט אינטימייט. זה באמת מרגש. אני אעבור במעבר חד ואני אציג מי שנמצא מאחורי הפיתוח של אקופיט. אנחנו בעצם נשים, רק נשים. אני אציג את עצמי, שמי ורדה מסר. אני אימא ל3 ילדים, חיה ועובדת בתל אביב, אני נשואה, ואני כמעט בת 60. ויחד עם 2 השותפות שלי, ורד ורבקה, באנו מעולמות שונים. ורד מגיעה מכימיה, רבקה מגיעה ממיתוג וחדשנות, אסטרטגיה וטכנולוגיה, ואני באה ממכירות. מי שהצטרפה אלינו ומלווה אותנו, זאת אימי קסלמן, רופאה מיילדת, גינקולוגית, עם קליניקה פרטית, מטפלת גם בארצות הברית, גם בארץ, ובעצם חברנו יחד לפיתוח של מוצרים לטובת וולנס של הנרתיק. כל מה שעמד לנגד עינינו בפיתוח של המוצר זה השימושיות מצד המשתמשת. בראש ובראשונה ראינו את חוויית האישה. זאת הייתה המשימה הראשונה כשעמדנו ופיתחנו את המוצר הזה. שימושיות, שימושיות, שימושיות של נשים שמפתחות מוצר למען נשים. אנחנו יודעים ש2 מתוך 5 נשים בכל גיל חוות כאב בעת קיום יחסי מין. בכל אורך הסייקל של החיים שלנו, מהגיל הצעיר שהוא בין 18 ל-30, דרך גיל הפריחה שלנו שהוא 30-45, וגיל השיא שלנו, שלצערי קוראים לו גיל המעבר, אנחנו רואות אותו כגיל השיא ואני ארחיב עוד מעט. אז בעצם בכל גיל יש לנו כאב בעת קיום יחסים שנובע משינויים שאנחנו עוברות במהלך החיים שלנו. כל גיל והאינדיקציות שלו, כל גיל והתופעות שלו. אם אנחנו נעבור לגיל הצעיר, אז אני רוצה קצת להרחיב ולדבר דווקא על מה קורה היום. בשני מגזרים שונים לחלוטין, שבעצם סובלים מאותם הבעיות. אם אני מסתכלת על המגזר החילוני, ואני רואה את הנוער היום, והנשים הצעירות, והגברים הצעירים, אז האינטראקציה ביניהם היא לא כמו שהיא הייתה כשאני הייתי צעירה.
רוב התקשורת היום היא במדיה הדיגיטלית. אין כמעט תקשורת פיזית, וכשיש אינטראקציה ראשונית של קיום יחסי מין, היא לא תמיד מיטיבה עם אנשים. האינטראקציה הראשונית היא לרוב כואבת, וזה מין מדרון חלקלק שמוביל לווג'יניסמוס בסופו. אם אנחנו מסתכלים על המגזר של הדתיים, אז יש שם בעיה אחרת. עד גיל 18, עד החתונה בעצם, יש איזשהו, את צריכה לשמור על עצמך, את צריכה לשמור על התומה שלך, את צריכה, בעצם כל נושא היחסים וכל נושא הסקס זה דבר שכמעט ולא מדובר. ואז פתאום בלילה אחד הדברים משתנים. אז בעצם מצד אחד יש לנו את החילוניות, שבאמת הכל מדובר על הרשת, הכל פתוח, הכל חשוף, ועדיין האינטראקציה הראשונית היא כואבת. כי מה שאנחנו רואים לרוב ברשת, ומה שאנחנו בדרך כלל מספרים לנו, הוא לא בדיוק מה שקורה במציאות, ויש דיסוננס מאוד גדול, בין באמת מה שמעבירים לנו במדיות, לבין מה שבעצם קורה. כשאני עוברת ומדפדפת לגיל הבא, שזה גיל הפריחה של נשים שבדרך כלל כבר מגיעות לזוגיות ולמשפחה ויולדות, או בעולם החילוני יש להם פרטנרים מרובים, אז פרטנרים מרובים גורמים לדלקות וזיהומים פטרתיים. לאחר לידה הנרתיק עובר איזושהי טראומה, יש גם תפרים. אני יכולה לספר לכם באמת רק מניסיון אישי שלי, שלפני 32 שנה כשילדתי את הבת הבכורה שלי, תפרו אותי קצת יותר מדי. במהלך חצי שנה סבלתי מכאב בעת קיום יחסי מין. וכל פעם היה לי רופא נפלא, רופא נהדר, אבל הוא לא היה אישה. זאת אומרת, הוא לא הרגיש את מה שאני הרגשתי. ובעצם ככל שקיימתי יותר יחסים, ככה התפרים נמתחו יותר, ויותר נהניתי מהיחסים. אבל עד שזה קרה, זה לקח חצי שנה. אם הייתי יודעת מה שאני יודעת היום, אם הייתי יכולה להתאמן עם מאמן אינטימי, אז יכול להיות שהבעיה הייתה נפתרת כבר לאחר חודש. אבל הדברים לא דוברו אז, וזה לא היה קיים. כשאני עוברת לגיל הפריים, שזה בעצם הגיל שאני נמצאת בו עכשיו, אז זה בעצם גיל שהוא באמת קראנו לו פריים, כי זה גיל השיא, ככה אני רואה את זה. למרות שכולם מדברים על גיל המעבר, זה תמיד מצחיק אותי, כי זה גיל שאני כבר במיטבי, אני יודעת מה טוב לי, אני יודעת מה אני רוצה, הילדים כבר מחוץ לבית, יש לי את כל הזמן שאני רוצה ביחד עם הפרטנר שלי, ואז פתאום יש את כל הסיפור של ההורמונים האלה, ויש ירידה באסטרוגן ופרוגסטרון, ופתאום מתחיל יובש וגרד בנרתיק, ועוד כל מיני דברים שאני אומרת, רגע, שנייה, אוקיי, עכשיו אני צריכה גם לטפל בזה. זה פתיר, זה כל היופי, הדברים האלה פתירים. אבל עוד פעם, אני גומרת ואני אומרת, יש את הגיל הצעיר, את גיל הבלום ואת גיל הפריים. וכל גיל מביא איתו בעיות מבעיות שונות, שהיום לשמחתי הן ניתנות לפתרון. אני אדבר קצת על הבעיה הגדולה. הבעיה הכי גדולה היא העיכוב באבחון. אנחנו יודעים שלוקח לאבחן וג'יניסמוס ובעיות בכלל של כאב בעת קיום יחסי מין בין 24 ל-36 חודשים, ואני חושבת שהבעיה הזאת יכולה קצת להתקצר אם באמת כמו שאנחנו עושים היום נפתח את הנושא לדיון. הנושא הוא טאבו מאוד גדול, וככל שנשים ידברו יותר על הבעיות האלה, ככה יטפלו בהן יותר.
יש היום מטפלים בשוק במאמנים מפלסטיק, מסיליקון, מזכוכית, אבל אני לא רוצה להרחיב עליהם, כי אני בטוחה שכולכן יודעות מה קיים בשוק. אני הייתי רוצה לעבור ולדבר על אקופיט. אקופיט הוא ג'ל סטיק אינטימי, והוא בא בעצם לתת חוויית טיפול אחרת. כמו שאמרתי מלכתחילה, אנחנו באות ממקום של הכלה, ממקום של שימושיות, ממקום של נשים שבעצם אומרות, קודם כל אנחנו רוצות מוצר שהאישה תרגיש בנוח לעבוד איתו. אז אני אקח דקה ואני אפסיק את המצגת, כדי שאני אוכל להראות לכם את המוצר עצמו. שנייה, זהו, עכשיו אתם רק איתי, נכון? ואני, רגע, אוקיי. אני מקווה שכולם רואות אותי. זאת האריזה של אקופיט, ואני פותחת אותה, היא מגיעה בצורה הזאת. וזה המארז, אוקיי? אני מקווה שכולן רואות אותי. זה נמצא בתוך מארז מפלסטיק, ואני פותחת אותו. אני לוחצת על החלק התחתון, והוא מתגלץ' החוצה. אני רוצה להראות לכם אותו, ואני רוצה להראות לכם כמה הוא גמיש, אוקיי? אקופיט גמיש, ולכן מתאים את עצמו לכל נרתיק. בשביל להשתמש בו, אני לוקחת כוס מים, אני טובלת את אקופיט ג'ל סטיק בתוך הכוס, ומפעילה את הסיכוך העצמי שלו. עם אקופיט ג'ל סטיק, את לא צריכה, אף אחד לא צריכה להשתמש בג'ל. זאת אומרת, המוצר עצמו, הוא גם גמיש, הוא מתאים את עצמו לכל נרתיק, הוא גם בעצמו משמש כחומר סיכה, ובזמן שעושים את הפעולה של האימון, משתחררים החומרים המיטיבים לנרתיק. בתוך אקופיט פרה, המוצר כרגע שאני מחזיקה ביד, יש חומצה הילרונית וויטמין B, שבעצם נותנים לחות לרקמות של הנרתיק. זאת אומרת שאני עושה 3 פעולות בעת האימון הנרתיקי. אני גם מתאימה אותו בצורה מיטבית, אני עושה אימון מכני, אני לא צריכה חומר ג'ל בנוסף למוצר עצמו, ואני משחררת לתוך הנרתיק חומרים מיטיבים. אקופיט ג'ל סטיק מגיע עם קצה קטן ועם בסיס רחב. זאת אומרת שאת מתחילה מגודל קטן, ותוך כדי האימון את בעצם מגיעה לגודל השני. את עובדת איתו, ולא תמיד, את עובדת יום, יומיים, 3, ולאט לאט את מתקדמת. כלומר, אישה יכולה לדעת אם היא התחילה עם טיפ קטן, לאט לאט היא מתקדמת ומגיעה לבסיס שהוא רחב יותר. למשל, אם זאת מידה של שמאל, כשהיא תגיע לבסיס, זה יהיה מידת המדיום. אני אחזור שנייה למצגת, ברשותכן. רגע. שנייה. רגע. מצגת לא עלתה לי. עוד שניונת ואני אעלה אותה. אז עוד פעם, אני חוזרת ואומרת, הוא מורכב ממים והוא 100% טבעי. אקופיט טוב מרגע הפתיחה שלה לשבועיים, כי הוא טבעי לחלוטין. הוא מורכב מ-90% מים,
הוא שקוף לגמרי, והוא מתאים את עצמו עוד פעם לאנטומיה שלך, את לא צריכה ג'ל ביחד איתו, הוא מחדיר לרקמות חומצה הילרונית וויטמין B3 ללחות עדינה, הוא מאזן את ה-pH הנרתיקי, ויש לו אוסמולליות נמוכה, כלומר הוא לא מפריע לביום הנרתיקי. איך את בודקת את עצמך? אם את צריכה לרכוש אקופיט, איך את בודקת את עצמך? אני חושבת שפה אני רוצה להרחיב על זה שאני יודעת שיש נשים שסובלות וקשה להם להחדיר אצבע וקשה להם לעבוד עם עצמם, ואני חושבת שחלק מההתכווננות לעבודה שלך עם עצמך זה לבדוק בעצם איזה גודל את צריכה. הבדיקה היא די פשוטה, כל גודל של אצבע בעצם מאפשר לך לדעת איזה גודל את צריכה. אם זה אצבע אחת זה אקסטרה סמול לסמול, אם זה שתי אצבעות זה סמול מדיום, ואם זה 3 אצבעות זה מדיום לארג'. כל אקופיט בעצם לוקח אותך ממידה קטנה יותר למידה גדולה יותר. זאת אומרת שבמוצר אחד בעצם יש לך 2 מידות. את מתחילה עם מוצר אחד ואת עושה איזושהי כברת דרך. את מתחילה מגודל קטן, את בודקת, זה מתאים, זה נכנס טיפה, זה לא כואב, זה נעים אפילו, ורק אז את מתקדמת ואת יכולה לעבור לגודל הבא. ואיפה את עושה את זה? את לוקחת לעצמך בין 3 ל-5 דקות, את יכולה לעשות את זה או במיטה, כמו שאמרתי, עם כוס מים לידך, כי אם את צריכה טיפה לחזור וללכלך את המוצר, את תובלת את זה בתוך הכוס, ואז הוא נהיה חלק בחזרה. את יכולה לעשות את זה גם במקלחת. אקופיט הוא מים, זאת אומרת אין לו בעיה בתוך סביבה של מים, ולכן יש כאלה שמעדיפות לעשות את זה במקלחת. 3 דקות במקלחת וגמרת את האימון. אחרי זה את יוצאת, שוטפת אותו במים, לא בסבון, במים בלבד, ומחזירה אותו למארז של הפלסטיק, ומאחסנת אותו במקרר לשמור עליו. אני רוצה רגע לעבור על דברים שקיימים בשוק, ורק להגיד שהם מאפשרים לנו או ג'לים, או מרחיבים, או חומרים פעילים. זאת אומרת שהם לא עושים את 3 הדברים ביחד. וכשאנחנו מסתכלים על אקופיט, אנחנו גם מקבלים טיפול עצמי, שהוא איננו כואב, של טיפול אינטימי. אנחנו משתמשים בחומר שהוא 100% ממרכיבים טבעיים, אנחנו לא צריכים ג'ל, ואנחנו מוליכים חומרים מיטיבים לנרתיק. זאת אומרת, אנחנו מקבלים את כל 3 הדברים במוצר אחד. עד היום אנחנו עובדים כבר עם למעלה מ-150 נשים. הנושא נבדק כבר למעלה משנתיים, יש לנו מטופלות שהגיעו מהרופאות, עקבנו אחריהם, נתנו להם אקופיט במהלך חודשיים, 3, 4, כמה שהן היו צריכות, ואנחנו יודעות היום ש80% מהם באמת חוו התקדמות והצלחה והצליחו לטפל בעצמם ולהגיע למצב שהן מקיימות יחסי מין. יש פה 3 טסטימוניאלס של גילאים שונים, אבל אני יכולה להגיד לכם שזה איזשהו תהליך. אצל הנשים הצעירות היום אנחנו רואות, ויש לנו את הדיווח של אמי קסלמן, הרופאה שמלווה אותנו, שתוך בין 3 ל4 חודשים היא מצליחה להגיע להצלחה עם נשים צעירות שסובלות מבג'יניסמוס. עם נשים בגיל 30-45 אנחנו רואים שיפור גם בתפרים וגם בטראומה אחרי לידה של רקמות. וגיל הפריים, שהוא הגיל שלי, אני רק יכולה להגיד שיש לי שבוע יותר טוב ושבוע פחות טוב, כמו שאני עושה ספורט וכמו שאני שומרת על עצמי עם דיאטה, אז גם יש לי אקופיט בצורה זמינה,
יש שבועות שאני מספיקה להתאמן 3 פעמים בשבוע, ויש שבועות שאני פחות מיטיבה עם עצמי, אבל אני חוזרת לזה ומתאמנת, כי אני יודעת שכשאני אשמור על הנרתיק שלי, אני אצליח גם לחזק את שרירי הנרתיק, אני אסבול פחות מבריחת שתן בגילי, והרקמות שלי יהיו במצב יותר טוב. אז זה באמת עניין של בינך לבין עצמך, וזה איזושהי ראייה והסתכלות על זה שאנחנו תמיד מסתכלות על החיצוניות שלנו, ואנחנו משקיעות בשיער ובמניקיור, בפדיקיור, בכל מה שקשור לחיצוניות, ואני אומרת, אנחנו צריכות גם לטפל בפנימיות שלנו. נכון, זה עוד משהו שאנחנו צריכות לקחת על עצמנו, אבל זה משהו שאנחנו חייבות לעצמנו. אז אני העליתי פה גם את האתר שלנו, וגם את המייל שלנו, וגם את המספר טלפון שלי, ואני אשמח לשמוע מכם שאלות ותובנות ועזרה אם צריך. אני זמינה לכם, ואני אשמח לשתף פעולה. אני אצא מהמצגת, אני מקווה שזה מספיק זמן בשביל שתצלמו או תורידו את זה. אני אבקש מסמדר שתרים לי אצבע בשביל שאני אדע אם אוקיי, אם אני יכולה להפסיק את המצגת. היי סמדר. ורק תדריכי אותי כרגע האם אנחנו... אז היי ורדה, דבר ראשון ממש תודה על הלייב המרתק. אני רואה שכבר יש הרבה צופות שככה הגיבו וביקשו את הקוד קופון, אנחנו נשלח אותו לכולכן, אולי ייקח לנו קצת זמן, אבל אנחנו נשלח אותו לכולכן. אני לא רואה פה שאלות, אבל אם למישהי יש שאלה, היא מוזמנת לכתוב ממש ממש עכשיו. ובאמת זאת הזדמנות פשוט לעשות את הקפיצה, לנסות את המאמנים האלה, שהם באמת ייחודיים. ממש לא מה שאנחנו מכירות, רכים, גמישים, עם כל החומרים המיטיבים האלה, זה פשוט שווה לנסות. הקופון שאנחנו באמת נשלח בקרוב הוא תקף לשבועיים ולשתי רכישות עבור כל אחת עד ה-15 למרץ. אז זהו, אם אין שאלות, אז נראה לי ורדה, נודה לך על הלייב הזה. הלייב הזה כמובן נשאר בעמוד, יהיה אפשר לראות אותו גם מחר, מחרתיים וגם עוד חודשיים, רק הקופון תקף רק לעוד שבועיים, אז שווה להזדרז. אני רוצה להגיד שאחת הסיבות שעשינו אותו לשבועיים זה שאפשרנו באמת למי שרוצה להתנסות במוצר אחד לרכוש אותו, ואם זה מגיע תוך 3-4 ימים זה באמת מאוד מהיר, כי יש לנו שליחים מהבית לבית, ואם באמת היא תרגיש שזה מיטיב איתה והיא רוצה מוצר נוסף, עדיין יש לה את האפשרות להיכנס גם פעם שנייה תוך שבועיים ולרכוש גם את המוצר השני עם הקוד קופון. אז אני מקווה שהייתי לעזר, ואני מקווה שבאמת נתתי עוד אופציה במגוון האופציות הקיימות, ואני שוב אומרת, זה באמת בידיים שלנו. באנו ממקום של חוויית המשתמשת, בשביל להנגיש מוצר שייתן מענה לבעיה שהיא בעיה כאובה, ולתת איזשהו אימון נרתיקי שהוא עבודה מיטבית שנותנת מעבר לאימון המכני גם איזה שהם תוספים לרקמות עצמם. ואני מקווה שהצלחתי להעביר את זה בצורה מיטבית. אז תודה ורדה, אני יודעת שאני שמעתי ממך גם על עוד פיתוחים מרגשים להמשך, אז אני מקווה עוד כמה חודשים לארח אותך פה לעוד לייב, כי באמת יש דברים נהדרים בקנה, ואני מקווה שגם, לא יודעת אם אתם עובדות על זה, אבל שבקרוב יהיה אפשר גם למצוא את הדברים בכל סופר פארם, שיהיה נגיש, אז יום אחד גם זה יקרה, אני מאמינה. אני מקווה בינתיים זה באתר שלנו,
זמין לכל רוכשת. מעולה, אז שיהיה בהצלחה גם לכל מי שמנסה תודה. וגם לכן, כבאמת יוזמה מקומית בתחום שבאמת אין בו מספיק חדשנות ונשמח לראות עוד דברים. אז כן. תודה, לכולם. אני רק רוצה לציין שאנחנו מלוות על ידי הרשות לחדשנות, והם תומכים בנו, ושזה פטנט רשום, ובאמת אני אדווח ברגע שיהיה את המוצר הבא, אז אתם תהיו הראשונות לדעת. נהדר, אז לילה טוב, ערב טוב לכולם. ערב טוב, ביי. תודה, תודה סמדר, ביי.